טוב, אז מה קורה חברים? אני כאן עם חבר שלי מתן, ועכשיו אם אנחנו מצליחים לעבור 2 מתוך 5, אתם חייבים להירשם לערוץ. אבל אם אנחנו מצליחים 5, אתם גם נרשמים וגם שמים לייק. יאללה, אני מתחיל. בוא ננסה. פה. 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 לא! מתן, זה היה לשם היית עובר. לא. מתן, הרסת את זה. לשם. לא, אל תדאג. מתן, זה לא יעבור. מה? יו, לפה. היידה! אוקיי, עכשיו תורי. היידה. יאללה. עכשיו לפה. מה? יאללה, עכשיו טוב. פעם אחת לא הצלחנו, אז אנחנו לא יכולים לעשות 5, זה רק להירשם לערוץ. אבל אם אתם רוצים, גם תשימו לייק בבקשה. רק אם אתם רוצים. לא. הוא טוב מדי, אחי. יאללה, חייבים 3 פעמים לפחות. אם אנחנו מצליחים עוד פעם אחת, הם חייבים להירשם לערוץ. יופי, זה טוב. די, זה יחפור לו. לא, אתה תתבשל. טוב. שזה יחפור. ככה זה לי עבד. חפרתי לו, ואז הוא פשוט תגייש. תחפור לו. אין לנו עוד הרבה זמן. יופי. פה. היידה. יש! פעם שנייה. פעם שלישית אתם שמים לייק וגם להירשם. חבר שלי התבלבל. רק אם אתם רוצים, תכתבו בתגובות ותשימו לייק. אבל אם אנחנו כבר הצלחנו, אז סאבסקרייב. להירשם לערוץ. אוי, נו. אחי, הוא מטורף מדי, מה זה? לפה. התבלבלתי. זהו. לא נורא, לפחות תשימו סאבסקרייב. ואתם...